שלום לכם, אנחנו בתוכנית עושות שלום, חג שמח, ערב חמישי של חנוכה, שלום לך דוקטור רבי אבסיס. שלום לך דינה, וחג שמח לך ולכולם. בתוכנית שלנו היום, עושות שלום, אנחנו נדבר על המחיר הרגשי שגובה המלחמה, ועל הטראומה שחווים חיילים, ילדים ובני משפחות. נדבר גם על כנס הזהויות שנערך בירושלים, ונקנח בתמונות מירושלים, מימקה, הדלקת עץ האשוח, וגם הדלקת נר חנוכה. השבוע נפגשו נשים עושות שלום עם נשות השמש הפלסטיניות בביתו של השגריר השוודי. היו שם נציגים דיפלומטיים בכירים ממדינות רוסיה, פולין, נורווגיה וקנדה, שדנו בכוחן של נשים להתמודד עם חסמים לשלום. והנה דברים שאמר השגריר השוודי, אולג אולברג. Of course, if you think that men are more intelligent than women, then we are living in a fair world. Yeah, but that would explain that most of the CEOs are men. That would explain that most of the governments are led by men. That would explain that most of the professors are men. Then it was, you know, fair. But if you believe like me that men and women are equally smart or equally stupid, we do have a sincere problem here. We lose a lot of talent. שלום לך אסף ברית, קצין בסיירת גולני, פטריוט ישראלי לדוגמה, שפתאום אחרי שירות צבאי מטלטל מוצא את עצמו בשנת 2008 בתוך אירוע של פוסט טראומה. מה היה האירוע הזה שנתן לך להבין שזה מה שקורה לך? 2008 שאת מזכירה פה, זה היה בעצם ההתפרצות של הפוסט-טראומה. האירועים שעברתי זה אירועים מאוד משמעותיים של משנת 2000, אוקטובר 2000, דרך חומת מגן, דרך לבנון השנייה, ובעצם בעופרת יצוקה ב-2008 הפוסט-טראומה התפרצה, והייתה בעצם ההתפרצות. ב-2008 לא קרה כלום, אבל זה היה טריגר שבעצם הוציא הכל אחרי אירועים על אירועים על אירועים על אירועים, וכנראה כבר הנפש לא יכלה יותר. התחושות באותם ימים, או באותם רגעים שאני מבין שמשהו לא בסדר, זה תחושה שאני יכול עוד, שהבחירה שלי, הבחירה הכי קלה שלי זה למות. ישבתי בצהלים על המיטה, אחרי עוד ערב שהיה חזלש בכניסה לעזה, החיילים שלי, שחררתי אותם ללכת לראות משחק של מכבי, זה היום חמישי בערב. אני נשארתי לבד באוהל, והרגשתי שהדבר היחיד שיכול להוציא אותי, זה איזה טיל שיפול על האוהל ויקח אותי. ובעצם התחושה הזאת המשיכה איתי גם בימים שאחרי. וזו הייתה התפרצות של כל האירועים שהיו שנים לפני. אתה מדבר על הבדידות שהייתה לך, ושהרגשת בדידות נוכח כל האנשים מסביב. האם יכול להיות שדווקא לוחמים מרגישים בושה להודות בפוסט-טראומה שלהם, כי זה לא כל כך מתאים לדימוי הלוחמני שלהם? אני לשמחתי, אני חושב שהחברה עוברת תהליך מאוד משמעותי בשנים האחרונות. ב-2008, שאני התחלתי להתמודד עם הפוסט-טראומה, זה היה מקום אחר לגמרי. אם הייתה בושה, אני הרגשתי, זה היה משהו שלא מדובר. לא דיברו על זה, זה לא היה בתודעה. התפקיד שלך היה להיות חייל ולהילחם, וזה מה שאתה צריך לעשות. כולם עשו את זה, כולם היו איתך, זה בכלל לא היה בשיח. אני בן לאב שעבר את יום כיפור, ובדיעבד אנחנו יודעים שהוא סחב איתו שנים על שנים על שנים של פוסט-טראומה מאוד מאוד קשה. לשמחתי הרבה בשנים האחרונות, בעיקר אחרי צוק איתן, הנושא נעשה הרבה יותר מדובר, אני חושב שהיום דווקא יש מקום לדבר, עדיין, אני חושב שכל מי שמעלה את זה, זה סופר חשוב, כי זה יכול להציל נפשות, זה הסיבה שאני מתראיין אליכן, ומספר את הסיפור שלי, וחוץ מהעזרה האישית כלפי עצמי, שזה חלק מלא מהריפוי, הסיפור והשיתוף, זה גם התקווה שזה מגיע לאוזניים של אנשים שאולי באמת יבינו שהם
יש להם אופציה לטפל בעצמם ולקבל איכות חיים חזרה, כי איכות חיים שאתה בתוך הפוסט-טראומה לא קיימת. היית רוצה לבקש ממך, סליחה דינה, לשתף אותנו באיזשהו סיפור שימחיש מה עובר על הלום קרב, ובעצם מה המחיר שמשלמים חיילים שהם פוסט-טראומטיים? אני חושב שאצלי, רמה אישית, פוסט-טראומה יש לה באמת מגוון אדיר, של, מאוד מאוד רחב, של איך שזה מתבטא. אצלי ברמה האישית, זה הייתה בדידות. איזושהי הרגשה שאתה סוחב את הדבר הכי מרכזי שלך, אני חושב שזה גם מתקשר לפוסט-טראומה, אגב, כפוסט-טראומה לא רק חיילים, כנראה גם נפגעות תקיפה מינית, אז אני חושב שתחושה של פוסט-טראומה זה שאתה ברמה האישית, סוחב איתך אירועים שהם המרכז של החיים שלך, שהם מי שמגדיר אותך, שהם מי שאתה, שהם מי שבנו אותך לטוב ולרע, אבל אף אחד לא אין מושג, אף אחד לא יודע שזה מה שאתה חווה, מה שאתה משדר כלפי חוץ, אין לו שום קשר לסערה הפנימית שאתה עובר. אני חושב שאחד, יש סיפור קטן שהיה לי, פוסט-טראומטי מסוחב איתו את האירועים הצבאיים יום-יום, אני חושב שיש תקופה, בעיקר השבוע הזה, שבין יום השואה ליום הזיכרון, שהיא תקופה מאוד מאוד רגישה. אני בעל עסק בית קפה, שבשגרה עובד מאוד מאוד חזק, בזמנו עבדנו 24/7, מקום שהלקוחות הקבועים לא רגילים שהוא נעצר. יום הזיכרון היה אחד ערב יום הזיכרון היה אחד מהמועדים שאנחנו סוגרים, והייתי מגיע ב-6 בבוקר לפתוח את הבית קפה, שאני יודע שב-8 בבוקר אני מתחיל את הנסיעה להר הרצל, אני נוסף להכל, אנחנו גם צוות שקול, אני בן צוות של לירז פרץ, אז אנחנו מפגשים כל יום הזיכרון ליד הקבר, בשש בוקר אני פותח ומגיעים הלקוחות הקבועים. בשלנס הם מתחילים לזרז אותך. מתי יהיה קפה, מתי תפתח, ואני הדבר האחרון שמעניין אותי עכשיו זה מתי יהיה קפה. אני נמצא באיזושהי סיטואציה של הזיכרון שלי, של המתים שלי, איזושהי הסערה הפנימית שמאוד מאוד רצינית ביום הזה, והפער הזה בין איך שאנשים קולטים אותך מהיום יום לבין מה שאתה עובר, זה פער שהוא לפעמים בלתי אפשרי. אני חושב את הזעם שהיה בי, זעם מטורף על האנשים האלה, שאגב, הכי לא הגיע להם, כי אני אשם, אני זה שלא סיפרתי, אני זה שסוחב את הסיפור הזה לבד, אבל הפוסט-טראומה, אני חושב שהדבר הכי מרכזי בה, חוץ מהזעם העצור והזיכרונות, לפעמים ההתפרצויות שיש, אני חושב שזה הבדידות, אצלי לפחות, זה בדידות מאוד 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 גדולה, אני חושב שאחד באמת הריפוי הכי גדול של זה, זה לספר ולשתף ולתת איזושהי תחושה של שיתוף, שאתה יודע שמכירים אותך. אז זה ברמה האישית שלי, הבדידות הייתה לי מאוד מאוד קשה. גם לפתח זוגיות וגם לפתח חברויות, זה בכל, זה לאורך כל הקשת. אני חושב ששם היה הקושי הגדול שלי. עוד זווית אחת של פוסט-טראומה, רציתי לשאול, בסרט של רודריגו גונזלס, שהיה גם הוא בסרט גולני, ודיבר על הפוסט-טראומה שלו, הוא סיפר שכל חברי הצוות נמצאים בחול. אולי הבריחה הזאת היא עוד איזשהו אספקט של פוסט-טראומה, שהם בכלל לא מודעים לה שהם בורחים, כי הם בפוסט-טראומה. ואלף, רודריגו חייל שלי, וחבר טוב. אני חושב שהבריחה לחול היא לאו דווקא תמיד מהפן האישי שלך. היא דווקא בריחה מהדור הבא. היא מהפחד שאתה ברמה, כמו שאת הצגת אותי כציוני ומאוד קשור בכל נימי למדינה הזאת, ושהבן שלי שהיום בן 5.5 יגדל ויסר כל יום הזיכרון איתי להר הרצל, וביום העצמאות מפגש צוות, והחברים הכי טובים שלי מהצוות, ובלי שאני אדבר על זה, כמו שאבא שלי לא דיבר איתי בחיים, גם הוא כנראה ינק את הרצון הזה לעשות שירות מאוד משמעותי, ולשרת ביחידה מובחרת ולהיות בשטחים אחרי זה, ובגיל 16, 17, 18 הוא לא ישאל אותי. אני חושב שחלק מהבריחה הזאת, אני מדבר רק ברמה האישית, למה אני שוקל לברוח מכאן, היא מזה שאני לא רוצה שהבן שלי יעבור את מה שאני עברתי. מזה שאני רוצה לתת לו עתיד טוב יותר. מזה שאני היום אמנם חי עם הפוסט-טראומה, אבל לעבור את מה שאני עברתי, אני לא מאחל לאף אחד בעולם, ולהיכנס כמו שנכנסתי לצבא ואיך שיצאתי מהצבא,
עם כל מה שזה נתן לי, כנראה זה לקח ממני הרבה יותר. ואני חושב שהתחושה הזאת שאתה מחנך בלי לדבר ילדים, לעשות את אותו מעגל ולהמשיך את אותו מעגל, ושבעיקר אנשים, אני חושב שזה גם מאוד תלוי, לצערי הרב גם בתפיסה פוליטית, שיש אנשים שהם יותר תקווה כלפי העתיד פה, ויש אנשים שפחות תקווה כלפי העתיד פה. ומי שחווה פסימיות כלפי העתיד פה, ברמה המדינית, ברמה הפנימית, מאוד קשה לו לחשוב שהוא מוביל את הבן שלו לאותה דרך שהוא הלך, והוא מקווה לתת לו עתיד קצת יותר טוב, אז הבריחה הזאת לפעמים, היא לאו דווקא אולי ישירות מהפוסט-טראומה, היא רצון לבנות עתיד טוב יותר, ולבן שלך, לפעמים על חשבונך. האם יש אמת בדברים שנאמרו בתוכנית, שאתה השתתפת בעל פוסט-טראומה, ש90% מהאנשים שחווים פוסט-טראומה מתגרשים? אני שוב יכול לדבר רק בשם עצמי, אני קרא עדיין בזוגיות, אני חושב שהנתון הזה ללא ספק נכון לגבי אנשים שלא מטפלים בעצמם. יש המון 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 פוסט-טראומטיים לא מטופלים, לא מוכרים, שהם הראשונים שלא הולכים לקבל טיפול. והמוגלה הפנימית הזאת, שוב, ונחזור לבדידות הזאת, איך בן אדם שחווה בדידות מטורפת, גם מול הבן אדם הכי קרוב לו בעולם, גם מול אשתו, גם מול ילדיו, כי הוא לא מספר את הסיפור שלהם, והמוגלה הזאת הולכת וגדלה, וכמו כל מוגלה, זה מתפוצץ בסוף, ובזוגיות, זה דבר הראשון שזה מתבטא. אז אין לי ספק של לייצר זוגיות, כאשר המוגלה הזאת מבעבד, זה על גבול הבלתי אפשרי, וזה רק עניין של זמן. אז סטטיסטית אף פעם לא בדקתי את הנתון הזה. אני רק יכול לתאר עצמי איך הייתה נראית הזוגיות שלי, אם הבת זוג שלי לא הייתה יודעת הסיפור שלי, אם לא הייתי מדבר עליו, אם הבן שלי עוד כמה שנים שהוא קצת יגדל, והוא כנראה לבד כבר ימצא את הסיפור שלי, לא ידע מי זה אבא שלו. אני היום מצטער שלא ידעתי מי זה אבא שלי. אני חושב שזה הפסד של שנינו באותה מידה. אז אני חושב שמי שלא מטפל בעצמו, הסיכוי שלו לפרק את הזוגיות, לפרק את המשפחה, הוא מאוד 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 גדול. אנחנו רוצות לאחל לך זוגיות ארוכת טווח אסף, ושבאמת, מי ייתן ותהיה האחרון הלומי הקרב, ובאמת נזכה ככה שסוף סוף הסכסוך באזורנו ייגמר. תודה רבה לך. מאוד מאוד מודה לכם. תודה. עוד סיפור כואב על המחיר הרגשי שמשלמים הורים וילדים, מהטראומה הזו שהיא בעצם תוצאה של המלחמה והמשך הסכסוך, אנחנו נשמע מפי שרון קלדרון. שרון מקיבוץ סופה בעוטף עזה, שבעצם מרחק של 2 קילומטר, מה שהבנתי, מהרצועה. ואת תשתפי אותנו, שרון, בסיפור של הבן שלך, של רון, שהוא בעצם ילד פוסט-טראומטי, שזה קרה לפני 14 שנים, מה שהבנתי. הטיל הראשון נפל בקיבוץ שלכם. אז שלום לך. אני רוצה לפתוח בשאלה, שבעצם, איך את כאימא יכולת לזהות מה שעבר על רון, ושרון הוא ילד פוסט-טראומטי? לקח לנו הרבה זמן להבין שבאמת משהו לא בסדר אצל רון. רון היה בן 4, זה לא גיל שכל כך מדברים על מה שקורה, אבל מיד אחרי האירוע הזה שנפל קצם פה ביישוב, אפילו לא ליד רון, הוא לא היה ליד, הוא ככל הנראה הרגיש את העדף, אבל אנחנו לא באמת יודעים. הוא התחיל, ההתנהגות שלו השתנתה. הוא סירב לצאת מהבית, הוא חזר לעשות פיפי וקקי במכנסיים, אנחנו מדברים על ילד בן 4, המון המון בכי, המון כעס, המון דברים שגרמו לנו להבין שמשהו השתנה אצל הילד שלנו, הוא התלונן המון על כאבי בטן, נורא כאבה לו הבטן כל הזמן, ואני מודה שבהתחלה, לא עשינו את הקישור הזה. ולכן התחלנו דווקא בבדיקות הפיזיולוגיות,
כי הילד טוען שכואבת לו הבטן ובורח לו הקקי והפיפי, אז אולי משהו לא תקין במערכת הגסטרו. ורק אחרי המון בדיקות, הרופאת משפחה אומרת לי, אולי נבדוק אצל פסיכיאטרית. ואכן הגענו לפסיכיאטרית, ובדיוק אחרי 10 דקות, 15 דקות, היא הסתכלה עליי בעיניי ואומרה לי, יקירתי, הבן שלך סובל מפוסט טראומה ופוסט טראומה קשה. ומצד אחד אני אומרת, אוקיי, אז יש לזה שם ואנחנו יודעים מה זה, זה כבר היה אחרי קרוב לחצי שנה שניסינו להבין מה קורה, אבל מצד שני, מה באמת עושים עם פוסט טראומה? זה לא איזה שפעת שאת נותנת לו אקמול או מרק חם והכל בסדר. אנחנו ממש היינו צריכים להתחיל ללמוד מאפס, מה זה אומר פוסט טראומה, מה זה אומר פוסט טראומה אצל ילדים, איך מטפלים בילדים עם פוסט טראומה. ועברנו תהליך של הרבה מאוד שנים, היום רון בן 18, זה קרה כשהוא היה בן 4, גם היום הפוסט טראומה היא חלק בלתי נפרד מחייו, בלתי נפרד מחיינו, היא כבר לא מנהלת אותנו, אבל היא בהחלט חלק נכבד מחיינו, אנחנו לוקחים אותה בחשבון בכל צעד. ואני מניחה שאת כאימא משלמת מחיר מאוד כבד, על זה שיש לך ילד פוסט-טראומטי, את יכולה לשתף אותנו ככה במה עובר עלייך? בוודאי, אני הייתי אמא צעירה, את רון ילדתי כשהייתי בת 30, הוא הבן השלישי האחרון שלנו, ובראש שלי, בתוכניות העתידיות שלי היה, כשילדים קצת יותר יגדלו, ללכת ללמוד, להתפתח, לפתח לעצמי את הקריירה שתמיד חלמתי עליה, ולא יכולתי, כי בעצם לכל פוסט-טראומטי, יש את המקום הבטוח שלו. עכשיו, קוראים לזה מקום בטוח, אבל זה יכול להיות חפץ, זה יכול להיות אדם, זה יכול להיות מקום, זה יכול להיות איזושהי תחושה. אצל רון המקום הבטוח זאת אני. וכשרון נמצא במצוקה, הוא צריך את אמא. הוא צריך את אמא לידו. מה שאומר שאני לא יכולה להיות רחוקה יותר מ10 דקות נסיעה ממנו, ואני צריכה להיות זמינה אליו 24/7, גם היום, כשהוא בן 18 כבר, ולכן אני לא יכולה לצאת ללמוד מחוץ לאזור, והאזור שלנו לא כל כך משופע באפשרויות ללמידה, למבוגרים, אני לא יכולה לצאת לעבוד מחוץ לאזור, אני חייבת לעבוד פה, ואני חייבת לעבוד במקום שמאפשר לי, בזמן קריאה, לעזוב את הכל וללכת, מה שאומר שאני לא באמת יכולה להתפתח, אני לא יכולה להגשים את החלום שלי, אולי בשלב יותר מאוחר של החיים, אבל לא כרגע. ואני צריכה להיות פה בשביל רון. עכשיו, זה מחיר שאני משלמת אותו באהבה. אני לא חלילה, לא הייתי משנה שום דבר אחרת, אבל אם זה מה שרון צריך, אז אני פה. מהניסיון שחוויתם, יש משהו שאת יכולה להגיד היום לאמהות שמגדלות ילדים צעירים בצל הטראומות של יישובי עוטף עזה? אין הרבה מה. בעיקר לחבק, להכיל, לטפל, זה מאוד מאוד חשוב להבין שיש בעיה ושצריך לטפל בה. אנחנו כבר הרבה שנים אחרי הבושה, גמרנו להתבייש. אז חשוב מאוד לא להתבייש וכן לדבר, וכן לטפל ולקבל את הכלים, גם אני כאימא, גם אנחנו כמשפחה, קיבלנו לאורך השנים תמיכה טיפולית, איך מגיבים, איך מטפלים, כשאת רואה את הילד שלך מפרקס, מגלגל עיניים, לא מצליח לדבר, וכל זה בתוך התקף חרדה, זה פשוט התקף חרדה, את צריכה לדעת לתפקד. עכשיו, האינסטינקט הראשוני שלך זה לקפוא, אבל אסור לך לקפוא, אסור לך להראות לילד שאת דואגת, שהמצב מלחיץ אותך, צריכה להיות הכי רגועה והכי שפולה, והכי מכילה, ולהיות שם כדי לשקף לו, גם במשך התקף חרדה שנמשך 50 דקות, 50 דקות את רואה את הילד שלך מפרקס, ואת צריכה להיות זאת שאומרת לו, רוני רון, זה רק התקף חרדה וזה תכף יעבור, ואמא פה שומרת אליך.
זה דברים שלמדתי במשך השנים, זה כלים שקיבלתי ממערכות הטיפול השונות, שלמדתי שזה בסדר לבקש עזרה. וזה הדבר הכי חשוב בעצם, לדעת לבקש עזרה, לא להתבייש. ופשוט יש לנו באמת היום בעוטף, מעטפת מאוד יפה של טיפולים, מרכזי חוסן שיודעים לעזור, פשוט לטפל, לא להזניח. הפוסט טראומה פה היא לא הולכת. רון גם בגיל 40 חשב פוסט טראומטי. יכול להיות שמצבו היה יותר טוב, יכול להיות שמצבו היה פחות טוב, אבל הפוסט טראומה פה, וצריך לדעת לחיות לצידה, ולא לתת לה לנהל את החיים, אלא לחיות לצידה. וזה הדבר הכי חשוב שחשוב לעשות כבר מגיל מאוד צעיר. ושרון, ככה לקראת הסיום, אני רוצה לבקש ממך, שאולי תסיימי באיזשהו משפט או קריאה למנהיגים בשני הצדדים, כן? של האזור המסוכסך שלנו, כן? איך או מה צריך לעשות כדי שילדים והורים לא ישלמו את המחיר הכבד הזה? הלוואי וידעתי, ואם הייתי יודעת, סביר להניח שכבר הייתי עושה את זה. אני בטוחה שאם אנחנו, כולנו, גם אנחנו וגם הצד השני, השכנים שלי פה מעבר לגבול, אני רואה אותם יום יום. פשוט לשבת ולדבר, ולמצוא, כמו בכל מערכת יחסים, אם זה זוגית ואם זו חברית ואם זה כל דבר אחר, צריך לדעת מתי לוותר ואיפה אפשר ועל מה אני לא מוכן לוותר, ולמצוא את הדרך הנכונה לשבת ולפתור את הבעיות האלה, כי אנחנו טיפה אחת קטנה בים. רון זה כלום, יש פה אלפי ילדים, גם אצלנו, גם בצד השני, גם הורים, גם אני בעצמי, סוג של פוסט-טראומטית, וזה יכול להיפטר. אנחנו כבר למעלה מ-20 שנה סובלים, בשני הצדדים, ובהחלט אני חושבת שהגיע הזמן לקחת נשימה עמוקה, ולמצוא את הדרך לפתור אותה, את הסכסוך הבלתי נגמר הזה. מי ייתן וכל האמהות יישמע ויגיע ויהדהד כמו שצריך. אינשאללה. ונזכר את יתרון הסכסוך, אינשאללה. תודה רבה, סרון. תודה רבה. תודה רבה. לפני שנעסוק בזהויות בירושלים, רבי עד שבת מירושלים, שבימים אלה חוגגת חנוכה וחגים של עמים אחרים. מה ההתרשמות שלך? האמת, קודם כל חוויתי חוויה באמת מאוד מיוחדת. זה היה בימקה בירושלים, שזה מרכז חינוך, תרבות וספורט, שמקבץ יהודים, מוסלמים, נוצרים ביחד. חצי שעה לפני הדלקת עץ האשוח, בעצם הדליקו נרות חנוכה וקיבלו את החג מכל מה שנקרא צבעי הקשת, מכל הגוונים. ואחר כך עברו לחצר והייתה הדלקת עץ האשוח לקראת חג המולד הקרב ובא. ואז בעצם זה הביא אותי להרבה מחשבות על העיר הזו, על הייחודיות שבה, על זה שהיא עיר השלום שמשלבת ומקבצת מגוון של דתות ושל אוכלוסיות. ואני אומרת, עד כמה זה חשוב באמת שהשלום ייקון, והשותפות הזו תראה במלוא הדרה ויופיה, כי זה באמת מה שראיתי ומה שחוויתי. ובאמת מרכז ימקה, שבטווח זמן של חצי, פרש של חצי שעה, עשו אירוע שהייתי רוצה לראות אותו בכל מקום במדינה שלנו. בשנה הבאה אני אצטרף לחוויה. תודה רבה על הרשמים. תודה לך. כנס הזהויות שבעצם נערך בשבוע הסובלנות בירושלים, הוקלט, ויש וידאו שדינה הקליטה מבעוד מועד.
דתות, זהויות ותרבויות, הוא שמו של כנס שנערך השבוע בירושלים, במסגרת שבוע הסובלנות, שאותו יזמה תנועת נשים עושות שלום. אנחנו פוגשות הבוקר את פנינה פויפר, ואת פיטה שלך, לשיחה על זהויות בירושלים. את פעילה במשך הרבה שנים בפוליטיקה המקומית, את משתייכת לקבוצה של הירושלמים שרצה לבחירות. איזה שינוי את רואה בשנים האחרונות בכל מה שקשור לקירוב של הנשים החרדיות לתוך העשייה שלך? אז קודם כל באמת זה נכון, לפני 3 שנים שהיו בחירות אני התמודדתי עם תנועת ירושלמים שהייתה אז מפלגה פוליטית למועצה. התנועה לא נכנסה הפעם והתפרקה, אבל זה נכון. מה אני עושה? אני לא עובדת ספציפית עם נשים בנושא של ירושלים, אני חייבת לומר, אני פעילה פוליטית, אבל בקבוצות שלי יש גם גברים, זה לא פעילות נשים per se. מה שאני עושה זה, כמו שסיפרתי, זה להביא קבוצות שיכירו את מזרח ירושלים, ומערב ירושלים פחות מעסיק אותי לחשוף את החרדים למה שקורה, גם כי יותר נחשפים לזה, וגם כי יש קבוצות אחרות שעוסקות בשיח הזה, זה פחות משהו שאני עושה. אבל את קוראת לקבוצות האלה קבוצות שקופות, הזהויות האלה בעינייך הן קבוצות שקופות, למה? חומות שקופות, למה? כי יש פעמים מחולקות ומסוכסכות ברחבי העולם שבהם יש גדרות וחומות פיזיות. בירושלים אין לנו חומות פיזיות, יש לנו חומות שקופות, זאת אומרת, אפשר לעבור ממקום למקום בלי לחצות דדר או בלי לטל בחומה או במכשול פיזי, אבל כולנו, במיוחד ירושלמים, יודעים שאנחנו עוברים מאזור אחד לאזור אחר, בין אם זה מאזור חרדי לאזור לא חרדי במערב ירושלים, ובין אם זה, בטח אם זה ממערב או למזרח העיר. אנחנו מאוד מודעים לאיפה אנחנו מרגישים בנוח יותר, ואיפה אנחנו מרגישים בנוח פחות, מאוימים אולי לפעמים במרחב, וזה נכון לכל קבוצה, זאת אומרת, כל קבוצה יש לה את המקומות שהיא מרגישה בנוח, ואת המקומות שהיא לא מרגישה בנוח, לפעמים בצדק, לפעמים פחות, אז זה המינוח של החומות השקופות, שהן אומנם לא קיימות פיזית במרחב, אבל הן קיימות אצלנו בתוך התודעה. אני רוצה לצרף את פיטה פלח, ולשאול אותה כאשת חינוך, במכון קיברשטיין, שעוסקת הרבה בצד הפמיניסטי, את אומרת שהסכסוך פוגע בזהויות בירושלים, הסכסוך הפלסטיני. יש מכשולים, יש כל מיני מחסומים בירושלים שאולי לא רואים אותם, לפעמים גם רואים אותם. אחד הדברים שאני עושה, אני עובדת גם בעולם הבין דתי, ואני לוקחת יהודים למזרח העיר, למקומות הקדושים של הנוצרים במיוחד, אבל לא רק, והם, חוץ מהטיול או הסיור שהם עושים איתי, הם אף פעם לא עוברים לצד השני של העיר, ותמיד מדברים על ירושלים מיוחדת, מאוחדת. ירושלים בכלל לא מאוחדת. ירושלים זה כמה ערים, כמה שכונות, כמה אזורים, והם שונים לגמרי אחד מהשני, אפילו שעוברים למזרח העיר, לא רואים שלטים בעברית, רואים שלטים רק בערבית, זה לא עיר אחד, וזה בוודאי משפיע. יש אזרחי ירושלים, תושבי ירושלים, שאין להם אזרחות ישראלית, והם לא מרגישים שום קשר או שייכות למדינת ישראל, ואנחנו כאילו עוברים, לא מודעים לעיר הזאת, ירושלים מיות, ואני מדברת על הנשים, אבל זה גם נכון לגברים, אנחנו לא מכירות אחד את השנייה בכלל. הקשר שלך לנשים עושות שלום,
פתח לך איזה שהם פתחים כדי לנסות לעבור על המחסומים האלה? להתמודד? אני הייתי אומרת את ההפך. אני אנשים עושות שלום, כי כבר האמנתי במטרות האלו, וכבר עבדתי לקראת השלום, אז זה לא כאילו התנועה פתחה לי רעיונות, אבל אני הסתרפתי. אבל מה שהייתי אומרת, זה כל כך, זה כבוד וכיף לפגוש את הנשים שעובדות עם נשים עושות שלום, לראות את המגוון של נשים ששייכים לתנועה, ולשבת על ידם, ולפגוש אותם, ולצעוד צד לצד איתם, זה כבוד. רציתי עוד שאלה אחת לשאול אותך, את עלית לארץ מאוסטרליה. נכון. ואת, מה שנקרא, ראית נשים בכל העולם, ראית זהויות בכל העולם. גם באוסטרליה יש אנשים מכל מיני מקומות. מה חסר אצלנו בירושלים כדי להפוך את העיר הזו לעיר יותר נעימה וליהנות מהפינות הנהדרות שלה? קודם כל יש בוודאי הדבר הגדול הפוליטי, שאנחנו עובדות בשביל זה, הסכם שלום, בוודאי ברמה הזאת יש משהו שאנחנו עדיין צריכים להילחם, להתמודד, לקבל הסכם שלום, וזה בוודאי אנחנו צריכים את זה. אבל בינתיים, זה כל כך חשוב לפגוש, לדבר, לשוחח, להיות צד בצד, ויש בעיה כל כך רצינית של שפה. אתם שומעים, אני מתמודדת עדיין עם עברית כשפה, ולדבר בעברית זה לא בא לי טבעי, אז אין לי בכלל אפשרות גם ללמוד ערבית. אבל מה שעצוב לי זה לראות ישראלים שגדלו כאן ואין להם אפילו מילה אחת בערבית, ולראות את הערבים שגרים כאן והם לא מבינים עברית, אז אין שפה משותפת. ולו הייתי יכולה לשנות דבר אחד, זה היה העניין של שפות. אנחנו זוכות ללמוד את השפה של הזולת, וזה אין שיחה אם אין שפה משותפת. אז זה דבר הראשון לפי דעתי. אני רציתי להגיד לך משהו, דינה, בקשר למה ששאלת את פנינה דווקא. אני חושבת שהעוני בירושלים זה ממש משפיע על היכולת של נשים להתמודד עם דברים יותר גבוהים, נגיד, בדברים פוליטיים. יש נשים במיוחד במזרח העיר וגם בקהילה החרדית, וגם כלל, יש נשים התמודדות יום יום זה אוכל על השולחן, וזה גם להגן את עצמם נגד אלימות. קרלין, אחת המשתתפות בפאנל, היא דיברה על האלימות בחברה הערבית, ואם הנשים לא מרגישות בטוחות שהן יכולות ללכת ברחוב, איך הם יכולים לחשוב על דברים כמו הסכם שלום? אז אחד הדברים שאני חושבת שזה בדרך לשלום אמיתי שלם, זה לכולנו כאחיות, כנשים, ביחד, לעבוד ביחד נגד עוני ונגד אלימות. ואלו דברים שזה לא צריך להיות לפי הזהות. אז ברוח הזו של נשים שיש להם את הכוח לעשות ולהמשיך הלאה, רציתי להגיד לכם תודה רבה שבאתם לדבר איתנו בתוכנית של נשים עושות שלום. תודה רבה. טוב דינה, תוכניתנו הגיעה לסיומה, אז שיהיה חג שמח לך ולכל הצופות והצופים שלנו. בשבוע הבא הנושא של המשדר יהיה ההתיישבות והשלום, ונראיין גם את הרב חנן שלזינגר. חג שמח שוב ולהתראות. חג שמח רביה, שיהיה חג שמח ומואר. תודה רבה. אמן, להתראות.